טוב, אנחנו נמצאים בקונטוריה צ'מו ברחוב האצטדיון בקריית חיים, ואנחנו נמצאים פה עם עופר ושני, ונשאלת השאלה, איזה אוזני המן החיפאים מעדיפים? יש לך הכי הרבה מעדיפים לכם את הפרק, זה מה שבעיקר המסורתי, נבל זה שוקולד. שוקולד? שאני הכי הרבה אוהב את שוקולד. יש לנו אוזני מנים שיזיפים שהם נהדרים, מאוד מאוד אוהבים אותם. יש עם קרם וניל וצימוקים על בסיס רום. גם מאוד. נבל זה גם התמרים, אני חושב שזה אחלה. זה בערך, גם אגוזים בעצם. אגוזים, אגוזים לפי התמרים. אז בואו נדרג אותם רגע. במקום הראשון? פרק. פרק. מקום שני? שוקולד, אגוזים, תמרים, חלק ושזיפים. אוקיי, כן, אני עם שונים. ואחרי זה, כל המקרה שאנחנו מדברים עליהם, על הקרם וניל ועוברו בצימוקים. פטיסיירים, שוקולד ו... השזיפים, מרחת לוקום, ויש עם מרציפן וקוקוס, אבל דברים שיותר נוגעים בהם, אני חושב שהעיקר זה המסורתי, פרק, שוקולד. אני חושב שקיבלנו תשובה מה החיפאים אוהבים. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם.